ממבוש היה אב המייסד של מוזיאון ינקו דאדה. בסוף שנות ה-70, שיאנקו כבר היה באמצע שנות ה-80 לחייו, הוא העלה את הרעיון להקים מוזיאון לזכרו, והוא חשב לתת את הבית הפרטי שלו, ואז איצ'ה בא אליו יחד עם עוד כמה חברים ומוכירים, והציע לו שייתן רק את הקרקע והוא יאסוף את הכסף. ובאמת, במשך כמה שנים, איצ'ה, יחד עם אביו ואשתו, ועוד אנשים שהאמינו ביאנקו, אספו את הכסף והקימו את המוזיאון. איצ'ה תמיד אמר שהוא לא מפחד מתשובות שליליות. אם מישהו זורק אותו מהדלת, הוא נכנס חזרה מהחלון. וככה באמת, פרוטה לפרוטה, דולר לדולר, גם בארץ, גם בארצות הברית, אספו את הכסף והקימו את המוזיאון. והיום, לאחר מותו של איצ'ה בסביבה טובה, אנחנו מחזירים לו קצת מהחוב שלנו ועורכים את האירוע הזה לזכרו.